זה עכשיו. קדימה. וואו, לא כל הזמן לחתוך. וואו. 1-0 לי חבר שלי. תגיד סליחה אם זה על הקצה. סליחה. וואו. 2-0. למד להנחית האלה. תראו איך אני חוזר לו ב-5. 2-0 לי ובייבר. אתם כל שתיים מחליפים? כן, מי אמר לכם שכל שניים אני מחליפים? מכיר כל חיים. גם אני. נכון? עושים כל 2. תנחו. האמת שבפוקס נזכרתי שיש לי את השולחן הזה ישן שעוד לבן דוד שלי היה אותו לפני איזה 20 שנה, 30 שנה. אם הוא ירטב זה יערס. אז זהו, כן. הוא קיבל בטן ממש לפני יומיים כי שכחתי אותו פה בגשם. שכחתי אותו, לא קלטתי שהכנסתי אותו. גם העץ כבר התחיל להתקלף ובטן הזאת. 3-2. אמרתי, אני אקנה לו לקראת הקיץ, אני אקנה לו אחד. יפה, אתה משחק מאוד יפה, כל הכבוד. אתה צריך להתרכז. כמה? או, צמוד. לא צריך להנחית בכל מצב, אמרי. שלי. 5-5, זוגי. בסדר? נט פוינט. 7-5. עד 11 עדיין. הנה יש לנו. יאללה, עד אחת. שלי. יפה, מיקי. כל הכבוד. יפה. 5 שלי. אתה רוצה לוותר? אני מפסיד. זה הכבוד. אני מביא לך את הכוח פה. 9-6. אין לי משהו. 6-7. לא אתה ולא עדנה מהכפר במקור, נכון? לא, אנחנו, מה זה במזל, כאילו, הגענו לפה? וואו. 9-8 שלי. לפני ילדים, אתה רוצה שאני אקריא חיינו את המשחק בארצות עכשיו הברית, ואז בעולם? חזרנו. כן, יאללה. ממש אחרי הלימודים כזה נסענו לשם, מהמם. לא, עוד לא שם.